ילדים, לאבא יש משהו להגיד לכם. טוב, בטח שמת לב שבזמן האחרון אימא ואני לא ממש מסתדרים. בלשון המעטה. אפילו ניסינו טיפול זוגי כדי לנסות ו... לתקן את היחסים בינינו. יותר נכון להציל. את רוצה לדבר או שאני? סליחה. ובטיפול הזוגי אנחנו הבנו סופית שאנחנו לא יכולים להמשיך לחיות יותר ביחד. שבמשך השנים התרחקנו כל כך אחד מהשנייה, כל אחד יש לו מחשבות אחרות, רצונות אחרים, ו... והחלטנו להיפרד. אמא מתכוונת להתגרש. אבל מה שחשוב לאבא ולי, זה שתדעו תמיד שאנחנו תמיד ההורים שלכם, ואנחנו תמיד נהיה משפחה אחת, ארבעתנו. תמיד. ואתם הכי חשובים לנו והכי יקרים לנו בעולם. וממש בקרוב, אבא ימצא לעצמו דירה. או אמא, אנחנו עדיין לא סגורים על הפרטים. נכון, אנחנו לא סגורים, אבל סביר להניח שזה יהיה אבא. או אמא, אבל זה לא חשוב עכשיו. נכון, אבא. זהו, מה? מה איתכם? אתם שקטים. נכון. נכון, כי אנחנו מופתעים. אתם מפילים עלינו את זה ככה. אנחנו לא ראינו את זה מגיע. כן, אבל זה היה די ברור שאנחנו לא מסתדרים. די. לא יודע, אני הופתעתי. מה איתך, מיקי? היא גם מופתעת כמוני. מיקי, את רוצה להגיד לנו משהו? לא, היא לא, אני אמרתי לכם, היא בהלם כמוני, אתם לא רואים? אנחנו צריכים זמן לעכל את זה. כן, כן, בסדר, הכי טבעי. נכון. כן, טוב. יאללה, חברים, תורכם לפנות את השולחן. אמא, אתם מודיעים לנו עכשיו שאתם מתגרשים, נראה לך יש לנו ראש לזה עכשיו. צודק. לא צודק ולא נעליים. זה שאנחנו לא נגור באותו בית, זה לא משנה כלום. אנחנו נשארים אותה משפחה עם אותם חוקים ואותם תורנויות. אז קדימה, תפנו את השולחן ותשטפו כלים. איזה מינים היינו? יאללה, כאילו באמת עכשיו היינו בשוק. דעת, ביי, תקשיבי, איזה שחקנית, חשבתי אני השחקן בבית. איזה משחק נתת פה, כאילו באמת עכשיו קיבלנו בשורה איומה. מה, קופה, מה קרה? וואי, נו, קופיפה. די, את יודעת שזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו, נכון? כן, גם הדבר הכי מבאס שיכול לקרות לנו. יודע.